בחומש שמות פרשת בו, לפני שעם ישראל יצא ממצרים, הקדוש ברוך הוא התחיל לצוות את עם ישראל את המצוות. למעשה בחומש בראשית יש שלוש מצוות. אדם הראשון שנצטווה על פרו ורבו, אברהם אבינו הצטווה על המילה, ויעקב אבינו הצטווה על איסור אכילת גיד הנשה, שזה גיד שריר בבהמה. כל חומש בראשית יש שלוש מצוות. בפרשת בו הקדוש ברוך הוא מתחיל לצוות את עם ישראל את התרי"ג מצוות. המצווה הראשונה שהקדוש ברוך הוא מצווה את עם ישראל כעם, אז זה המצווה של קידוש החודש. במובא בתורה כתוב בלשון הזאת, החודש הזה לכם ראש חודשים, ראשון הוא לכם לחודשי השנה. הקדוש ברוך הוא בחר את המצווה של קידוש החודש, החודש הזה לכם ראש חודשים, ראשון הוא לחודשי השנה, כמצווה הראשונה שעם ישראל נצטווה כעם, שבמניין התרי"ג מצוות היא המצווה הרביעית אחרי השלוש המצוות שיש בחומש בראשית. שואלים המפרשים, מדוע הקדוש ברוך הוא בחר דווקא את המצווה הזאת לתת לעם ישראל כמצווה ראשונה שהצטווינו כעם? רבי נתן כותב בליקוטי הלכות יסוד מאוד גדול. למעשה מצוות קידוש החודש בכמה בחינות היא מרמזת על יסוד ושורש האמונה. מוסיף ואומר רבי נתן שכל העניין של רבנו, של רבי נחמן מברסלב, זה היה לגלות את האור הפנימי, את הפנימיות, את הסוד של מצוות קידוש החודש. החודש כידוע, השורש של המילה חודש זה מלשון חדש, מלשון התחדשות. כל היסוד של האמונה של עם ישראל זה בנקודת ההתחדשות. מה הכוונה שרבי נתן כל כך מעריך בנקודה הזאת, שכל עניינו, ככה לשון של רבי נתן, כל עניינו של רבנו זה לגלות את יסוד ההתחדשות. נתבונן קצת במושג הזה שנקרא התחדשות, שהוא הפנימיות, האור הפנימי של מצוות קידוש החודש. כידוע, היצר הרע עובד, לצערנו הרב, עובד במסירות נפש שעות נוספות. גם עד כמה שידוע לי, גם אין לו איסור בשבת לעבוד איתנו. וכאשר הוא מצליח להכביד עלינו, אם זה בעבודת המידות, אם זה בתאוות, אם זה בבלבולי אמונה, וכמו שאנחנו רואים, אנחנו חייבים להודות שהוא עובד טוב, והוא מצליח, הוא מצליח איתנו. מה שזה גורם לאט לאט, זה מתחיל לעשות כבדות על הלב של האדם. עד היצר מצליח לשכנע אותנו שבעצם אנחנו נמצאים במציאות מסוימת, הכוונה נפשית, רוחנית, ואנחנו לא יכולים לצאת מהמציאות הזאת. וכאשר היצר הרע עובד עלינו את העבודה הזאת, הוא עושה את זה בחוכמה, באסטרטגיה, לאט לאט, הוא בונה עד שהאדם מפסיק כבר להאמין שהוא יכול לצאת מהמציאות שבה הוא נמצא. כגון, אם זה באיזושהי מידה לא טובה, אדם הוא כעסן, אדם אוהב ממון, תאווה אחרת. עשינו השתדלות, נלחמנו. אחרי כמה זמן היצר הרע בא ואומר לאדם, תראה, הנה אני מראה לך בקבלה, שאתה לא יכול לצאת מזה. ואז אומר רבי נתן, היצר הרע מכביד על הלב שלנו, וזה נקרא סוד הזקן. הזקן לא שבקדושה. יש זקן בקדושה, אבל יש זקן שלא בקדושה. הוא מרביד עלינו, אנחנו מפסיקים להאמין בעצמנו. אנחנו מפסיקים להאמין שבאמת אנחנו יכולים לצאת מהמציאות שבה אנחנו נמצאים, ולהיות יהודי, עובד השם, צדיק, באמת לזכות לכל המדרגות והבחינות הרוחניות. אומר רבי נתן, אחד הנקודות העמוקות, היסודיות ביותר בנקודה הזאת, זה מתחיל מזה שאנחנו לא מאמינים כבר בעצמנו. וכשאדם לא מאמין בעצמו, הוא נקרא זקן, אבל לא זקן שבקדושה. וכל העניין, הלשון של רבי נתן, בעלים לתרופה, כל העניין של רבנו זה בא להעיר ולגלות את ההתחדשות. מה ההתחדשות? ההתחדשות היא שאף על פי שאני מכיר את עצמי, ואף על פי שאני יודע איפה אני נמצא, וניסיתי הרבה פעמים ולא הצלחתי, עם כל זאת, יש עניין שנתהפך הכל לטובה. ברגע שאנחנו מאמינים בנקודה הזאת, שהקדוש ברוך הוא כל כך רחמן ומשגיח על כל אחד מאיתנו באופן פרטי, ובוודאי אני מאמין באמונה שלמה שיבוא היום והרגע והזמן שהקדוש ברוך הוא ברגע אחד יהפוך את הכל יתהפך לטובה, זה היסוד של ההתחדשות. אומר רבי נתן, זה יסוד כל הבניין של האמונה שאנחנו בונים בתוכנו, זה להאמין שהקדוש ברוך הוא לא עזב אותנו לרגע אחד. ואף על פי שניסינו הרבה פעמים, ולכאורה
המציאות מוכיחה, הנה תראה, ניסית, אתה לא יכול, אתה לא צעיר, אתה לא בן 8-9, עברו עליך כבר כך וכך שנים, וניסית לצאת מהמצב שלך, וניסית להיות ברוחניות ובמקומות גבוהים, ולעבוד את הקדוש ברוך הוא, ולא הצלחת. לכאורה, הנה הוכחה, ראיה. מה יש להתווכח עם זה? אומר רבי נתן, ואף על פי כן, יש כזה דבר, שיש כזה דבר שהכל, יש עניין שהכל מתהפך לטובה. היסוד הראשון, כדי שזה יקרה, קודם כל אנחנו צריכים להאמין בזה. הדבר הראשון שאנחנו מאמינים, שאף על פי, שעד עכשיו עוד לא הצלחתי, עוד לא יצאתי מהמידות שלי, ועדיין לא יצאתי מהתאוות שלי, ועדיין אני נופל בכל מיני ספקות ובלבולים, באמונה בקדוש ברוך הוא, בתורה, בצדיקים, עם כל זה, אני יכול כן להגיע לכל המעלות שיש בעולם. אומר רבנו גילה יסוד מאוד גדול, האדם חייב להאמין בעצמו. האמונה הזאת שאנחנו מאמינים בעצמנו זה באמת, בשורש הפנימי אנחנו מאמינים בקדוש ברוך הוא, שהוא ישנה אותנו לטובה. אז אומר רבי נתן על הדיבור הזה של רבנו, אומר, ברגע שאדם מאמין בעצמו, הוא פתח קודם כל את הפתח שבאמת הכל ישתנה לטובה. אם אדם לא מאמין שיכול הכל ישתנות לטובה, לא יכול להיות שינוי לטובה. קודם כל, אנחנו מאמינים. איך זה יהיה? יש הרבה דרכים לקדוש ברוך הוא. זה יסוד ראשון בנקודה הזאת שנקראת התחדשות. וכמו שרבנו ורבי נתן מאוד מדגישים את הנקודה הזאת, ההתחדשות זה הבסיס לבניין האמונה. ככל שאדם יותר מאמין בהתחדשות, כך גם ההתחדשות יותר קרובה אליו ותקרה. נקודה שנייה בעניין של להתחבר עם עניין ההתחדשות זה ההתקשרות עם הצדיק. מדוע? כי מכיוון שהדורות שלנו כל כך נפלו למסכים של העולם הזה, וצריך לדעת, ככה זה ההנהגה של הקדוש ברוך הוא. הקדוש ברוך הוא הוריד את כל הניסיונות, כל הקשיים, כל ההתמודדויות לעולם, כי הקדוש ברוך הוא רוצה שאנחנו נתמודד בתוך המציאות הזאת. כל המושג של אינטרנט ומדיה ואפליקציות, חדשים לבקרים, רבה אמונתך, כל יום יורדים עוד אפליקציות ועוד השתכלויות של הטכנולוגיה. נכון, אין עוד מלבדו, הוא עשה את זה. אנחנו צריכים ללמוד איך להתמודד במקום הזה. אומר רבנו, שהאדם בעולם הזה, אנחנו נמצאים תחת המסכים, תחת הניסיונות, הקשיים, אנחנו לא יכולים לבד, אנחנו צריכים עזרה וסיוע. העזרה והסיוע היא בעצם נעשית על ידי ההתקשרות וההתחברות שלנו עם הצדיקים האמיתיים. וזה מה שהמנהג בברסלב להגיד, הרי אני מקשר את עצמי לכל הצדיקים האמיתיים שבדורנו, לכל הצדיקים האמיתיים שוכני אפר. זה יסוד מאוד מאוד גדול בתיקון נפש האדם. אומר רבנו הארי הקדוש, שכידוע אבי כל הקבלה ומגלה כל סודות התורה, אומר, יש שיחה בין רבנו הארי הקדוש לתלמידו רבנו חיים ויטל, השיחה מובאת בספר שנקרא שער הגלגולים. וכך אומר רבנו הארי לרבנו חיים ויטל, תלמידו, אומר לו, ודע שכל ההשגות שהשגת וכל ההשגות שעתיד אתה להשיג, זה הכל מחמת שאתה דבק בי באהבה, ומאהבתך הנשמתי מתעברת בך ומגלה לך את כל הסודות האלה. זה דיבור נורא מאוד, מה שרבנו ארי אומר לגדול התלמידים שלו, שהוא בעצם כתב את כל ספרי הקבלה, כל המקובלים של כל הדורות עכשיו רק לומדים מספרי רבנו חיים ויטל, שקיבל את התורה הזאת מרבנו ארי. ורבנו ארי אומר לו, למה השגת את זה? ומאיפה אתה יכול, נפתחו לך כאלה מעיינות ופתחים ושערים של חוכמה? מחמת שאתה דבק בי באהבה. מכאן למדנו יסוד מאוד גדול, שההתקשרות, ההתחברות והאהבה לצדיק היא עצמה פותחת לנו פתחים עצומים ונוראים. מוסיף על זה רבנו ואומר בליקוטי מוהר"ן, תורה קכ"ט, ואפילו שאדם מגושם ועדיין בתוך המידות שלו והתאוות שלו, עצם ההתחברות ואהבתו לצדיק, על ידי זה התהפך להיות למהות הצדיק ממש. עצם העובדה רק שאנחנו מתחברים. מדוע? היסוד הוא בנקודה של בניין נשמות ישראל. כל ישראל ערבים לזה, ערבים זה לזה. מה זה ערבים? מעורבבים זה עם זה. ברגע שאנחנו אוהבים מישהו, הנשמה שלו מתחילה להעיר לנו, ואנחנו מתחילים להעיר לנשמה שלו. אהבה לצדיק, מה היא עושה? אומר רבנו בליקוטי מוהר"ן, עושה מסילות בלבבם, נעשה
מסילה בינינו לבין הלב של הצדיק, וברוך השם שהצדיק מאיר לנו מליבו, על הלב של הצדיק שמלא אור אלוקות, מלא הדבקות ואהבת השם, אז הוא מאיר לתוך הלב שלנו. לכן היסוד הראשון של ההתחדשות, אמרנו יסוד ראשון זה שנאמין שיש כזה דבר. הנקודה השנייה זה הנקודה של ההתקשרות עם הצדיק, ונעשה מסילות בלבבנו בינינו לבין הצדיק, ועל ידי זה אור נשמתו של הצדיק מאיר לנו, ואין מסייע יותר גדול מזה לנו בדור שלנו. החשיכה כל כך גדולה, החלונות של הווינדוז, של כל האפליקציות, של כל המדיה, של כל הדמיונות פתוחים לכל אחד מאיתנו כל רגע ורגע, וזה בעוצמות מאוד גדולות. ואומר רבנו דבר נורא מאוד, הוא אומר, והתקשרות לצדיק יותר חזקה ויותר עוצמתית מהכל. לכן הנקודה השנייה באמונה, בהתחברות לקידוש החודש, לחודש הזה, ראש חודשים לכם לחדשי השנה, ההתחדשות הזאת היא ראש וחודש, היא ראש בראשונה לכל ההתחדשות של כל השנה, זה ההתקשרות עם הצדיק. רמז נפלא מאוד יש בדבר הזה, שרבנו שגילה את כל הדרך הזאת, המצווה הזאת נאמרה לגבי חודש ניסן. ראש חודש ניסן הוא החודש הזה, ראש חודשים ראשון לכל ההתחדשויות, לכל התיקונים, לכל ההשפעות. משמיים סובבו בהשגחה פרטית שרבנו נולד בראש חודש ניסן, לרמז לנו ולגלות לנו את העניין הזה, שכל ההתחדשות של הדורות שלנו, הכל תלויה בהתקשרות שלנו עם רבנו, עם התורה של רבנו ועם התלמידים של רבנו, כי הוא השורש של כל ההתחדשות של הנשמות. לכן רבנו הבטיח לנו, מה לכם לדאוג מחר שאני הולך לפניכם, והאש שלי תוקד עד ביאת המשיח. רבנו ראה את הדורות האלה, הוא ראה את הניסיונות, הוא ראה ברוח הקודש את כל התומה והחשיכה שיורדת לעולם, ורבנו לא פחד מזה, ורבנו גילה לנו, אל תדאגו, תהיו איתי בקשר, תתחברו איתי, אני אביא אתכם לכל התיקונים. וברוך השם שאנחנו רואים את זה, רואים את הניסים המופלאים שקורים, שברגע שאדם מתקשר לצדיק, מאיפה זה נמשך? ממסילות בלבבם. אנחנו מתחברים עם הלב של הצדיק, שהוא מלא אלוקות, אז הוא מאיר לנו. ואם ישאלו את השאלה, אבל רבנו כבר נמצא בעולמות עליונים, למעלה מ-200 שנה הוא לא נמצא בעולמנו. צריך לדעת, כתוב, חז"ל אומרים, צדיקים במתתם קרויים חיים, ואומר אז על זה הזוהר הקדוש, ואחרי פטירתם יכולים לפעול את כל הפעולות ואת כל התיקונים יותר מאשר בימי חייהם. לכן ההתקשרות שלנו, הצדיק חי וקיים, הוא נמצא איתנו, לא בגוף, אבל באור נשמתו הוא בוודאי נמצא איתנו, והוא מאיר לנו ומוליך אותנו. זה הנקודה השנייה בהתחברות עם הקידוש החודש. נקודה שלישית זה הדיבור עם הקדוש ברוך הוא. צריך לדעת שהכוח הגדול ביותר שיש לאדם היהודי, כמו שאומר יעקב אבינו, בחרבי ובקשתי לקחתי מיד האמורי, בתפילתי ובבקשתי. כך מתרגם אונקלוס, בתפילתי ובקשתי. אנחנו לא יודעים עד כמה גדול הכוח של הדיבור שלנו עם הקדוש ברוך הוא. העולם הזה נקרא עולם מלשון העלמה. העלמה וההסתרה היא שאנחנו לא רואים מה אנחנו פועלים. אדם מדבר, אדם אומר, מתפלל מנחה, אומר תיקון הכללי, מדבר עם הקדוש ברוך הוא. מה אנחנו רואים? אנחנו רואים עולמות מתהפכים? אנחנו לא רואים עולמות מתהפכים, אבל אנחנו צריכים לדעת ולהאמין. כן, העולמות מתהפכים. אומר אור החיים הקדוש, בפירושו הנורא והנפלא על התורה בפרשת קוח, אומר כך, זה הלשון של אור החיים הקדוש, שהוא אומר, והתפילות אשר מגיעות מהאדם בעולם הזה, שהגוף והנפש הבהמית מונעות אותנו מלהכיר את השם ולאהוב אותו, ואנו מתעצמים באהבתו, ואנחנו מתפללים מהעולם הזה, וזה עליון וחשוק אצל הבורא למעלה מן הכל. אדם רבע שעה לפני השקיעה, אחרי כל היום של הטרדות, רץ רגע הצידה להתפלל מנחה, אולי תפס מניין, אולי ביחידות, לא משנה, כמה כוונה כבר יש בתפילה הזאת? הלוואי שפעמיים נזכור בתוך תפילה כזאת שאנחנו מתפללים בכלל, מהמוצאים את המילים. אומר אור החיים הקדוש דבר נורא, בדע, שהתפילה הזאת שבאה בכל כך בלבול הדעת, בכזה בנתן קומר לזה, אנחנו מצפצפים כמו ציפורים, אין לנו דעת, כמו ציפור, אין לנו דעת בתפילות האלה. התפילה הזאת
יותר גדולה וחשובה אצל הקדוש ברוך הוא משירות ותשבחות המלאכים, משירות ותשבחות של הצדיקים בגן עדן, מחמת שאנחנו נמצאים בעולם הזה בכזאת הסתרה, ועם כל זה באים לדבר עם הקדוש ברוך הוא. לכן הלשון של אור החיים הקדוש, וזה עליון וחשוק אצל הבורא למעלה מן הכל. השלוש נקודות האלה שאמרנו, אנחנו מאמינים שיש כזה דבר אצל הקדוש ברוך הוא שמחדש את הכל והופך את כל המציאות שלנו בבחינת ונהפוך הוא, ויש עניין שהכל יתהפך לטובה. הנקודה השנייה זה ההתקשרות עם הצדיק. הנקודה השלישית זה דיבורים עם הקדוש ברוך הוא. מי שיזכה לאחוז בשלוש נקודות האלה, לא לעזוב מבחינת ולחזק אחד את השני, לעשות מזה שיחות חברים ואיש לרעהו יאמר חזק, בוודאי ובוודאי יתקיים בכולנו שאנחנו נזכה להגיע לכל התיקונים שלנו ונזכה לקבל פני משיח צדקנו ברחמים ובחסדים.